במסלול מספר 4 מהפועל עירוני הוד השרון, גל כהן קומי. מכללות חם! כן, לגמרי. חזרתי למכללות לפני בערך שבוע וחצי, והגעתי כדי לשחות מהר. ידעתי שאני יכול לתת ככה תוצאות לא רעות בכלל, אחרי המיד-סיזן ששחיתי בו לא רע בכלל, ובאתי להפציץ ויצא טוב. שנה ראשונה בסך הכל, מתחיל לך די חלק. כאילו חלק, יש לי את נדב אהרונסון איתי ועוד חבר אחד. שהייתי במכללה הישראלים, שזה נורא עוזר, אבל סך הכל התחלה חלקה. כל הכבוד. תודה רבה.